שם מההחלטה. בגנזך המדינה הכריזו על פרויקט שאפתני שבמסגרתו יועברו חלק מהיחידות למיקום חדש בנגב. הכוונה טובה לחזק את הנגב. הבעיה היא שמי שיחזיק את כל אוצרות המדינה היא חברה פרטית שתעסיק עובדי קבלן. הכתבה של חיים ריבלין. אני לא רוצה לחשוב מה יקרה לחומר שהוא חומר רגיש, מסווג. כמעט כל מסמך שנשלף מהארגזים המאובקים הללו נושא את הסיווג סודי ביותר, מפרוטוקולים של ישיבות ממשלה וועדות חוץ וביטחון, ועד מסמכים הנוגעים לצנעת הפרט כמו תיקי אימוץ ואבחונים פסיכיאטריים. הכל יבוא לידיים פרטיות, לקבלן פרטי. עובדי גנזך המדינה חוששים. בימים הקרובים מפרסם משרד ראש הממשלה מכרז להעברת יחידות של גנזך המדינה מירושלים לערד. את המהלך יזם שמעון פרס עוד בימיו כשר לפיתוח הנגב והגליל, ועיקרו בנייה ותפעול של מחסן ענק שיקלוט מאות אלפי ארגזים עם כל החומר רב הערך שמצאו היום בירושלים. רק שמי שינהל את מערך הגניזה והמעבדה לטיפול בחומרים הללו יהיו עובדי קבלן. עובדים שאינם עובדי מדינה, שיחשפו לחומרים מסווגים ויחזיקו את אבני היסוד של מדינת ישראל, כמו למשל מגילת העצמאות. אם דוד בן גוריון שחתם על מגילת העצמאות היה שומע שאת מגילת העצמאות ינהלו קבלנים ועובדי חברות כוח אדם בשנת 2012, הוא היה קם מהקבר ואומר, רבותיי, זה לא יהיה. בהסתדרות הכריזו על סכסוך עבודה, שם קוראים למעבר לנגב והחלפת 14 עובדי מדינה בעובדי קבלן, הפרטת המורשת הלאומית. המעבר נועד לחסוך כסף, אומרים העובדים, מה שאומר פגיעה בטיב כוח האדם ופגיעה בחומרים יקרי הערך. שמירת החומר הוא חייב להיות בתיקים מסוימים, תיקים שנקראים תיקי מנילה, שהם תיקים לא חומציים והם שומרים על החומר לאורך טווח. יש דיבורים על זה שהחומר לא יועבר לתיקים אלה בגלל העלות הכספית הגדולה, וכדי שהפרויקט המעבר לערד יהיה כדאי. במשרד ראש הממשלה אחראים על גנזך המדינה אומרים כי המבנה חדש יעמוד בסטנדרטים בינלאומיים וייתן מענה למאות אלפי ארגזים שמוחזקים היום בתנאים לא נאותים. זכיין פרטי יבנה את המתקנים ויתפעל אותם במשך 15 שנה, ובתום התקופה יעביר את המתקנים לניהול המדינה. מספר קטן של עובדי ארכיון המדינה ינוידו לעבודה אחרת בשירות הציבורי מבלי שביטחונם התעסוקתי ייפגע. אנחנו רוצים עכשיו להפסקה האחרונה לערב, מיד אחרי בין היתר...